ברוכים הבאים. אני מזמין אתכם לקחת רגע, לעצום את העיניים בעדינות ולאפשר לעצמכם פשוט להיות. מיצו את התנוחה שנוחה לכם, שכיבה, ישיבה, איך שנעים לכם עכשיו. הגוף שלכם יודע מה טוב לו. אתם לא צריכים לעשות כלום, רק להניח את עצמכם. קחו נשימה עמוקה, שאיפה דרך האף ונשיפה ארוכה, רכה, דרך הפה. תנו לאוויר לצאת ותנו לגוף להרפות. ושוב, שאיפה ארוכה, החזיקו אותה לרגע, ונשיפה עדינה. עם כל נשיפה אפשר להרפות עוד קצת. את המצח, את הכתפיים, את הלסת. אין צורך להחזיק שום דבר. המרחב הזה הוא מרחב בטוח. כאן אין צורך להצטדק, להוכיח או להספיק. כאן אתם יכולים פשוט לנוח, לנשום, לשהות. זה הזמן שלכם. אפשר לדמיין את הגוף שלכם כאילו הוא נמס, הולך ונרגע, כמו מים שנשפכים, כמו ענן. כל איבר מתרכך, כל תדר הופך רך יותר. שימו לב לרגליים. האם הן נוגעות בקרקע או באוויר? שימו לב לנקודות המגע עם המשטח עליו אתם שוכבים או יושבים. לתחושת הכובד או הקלות. רק התבוננו, בלי לשנות כלום. לשאוף, לנשוף. ועכשיו הפנו את תשומת הלב לנשימה. לא לשנות אותה, רק לשים לב. איך האוויר נכנס ואיך הוא יוצא. מה קורה בבית החזה? מה קורה בבטן? ועם כל נשימה אפשר לשחרר. שאיפה. להרפות עוד שכבה אחת. שאיפה. מהמחשבות, מהדאגות, ולהתמסר לנשימה, לרגע הזה. אפשר לדמיין את עצמכם צוללים בעדינות פנימה, שכבה אחרי שכבה. נכנסים פנימה, לתוך מרחב שקט ורגוע. המרחב שבו אתם פוגשים את עצמכם. אם עולות מחשבות, זה טבעי. פשוט תחזירו בעדינות את הקשב לנשימה. שאיפה ונשיפה. אני מזמין אתכם להרפות מהזמן. אין מתי, אין לאן, רק עכשיו, רק כאן
אפשר לדמיין אור רך זורם אל תוך הגוף. אור שממלא אתכם בתחושת ביטחון, שלווה ואהבה. האור זורם מהראש וממלא את כל גופכם. כל נשימה ושאיפה, האור נכנס יותר וממלא כל חלק בגופכם. אתם חלק ממרחב רחב, אינסופי, ובקרוב נתחיל לצלול לתוך אותו שדה. השדה שבו הכל אפשרי. מרגע זה אתם תודעה טהורה. מודעות אינסופית נוכחת. אתם לא הגוף שלכם, אתם לא המחשבות שלכם, אתם לא האישיות שלכם, אתם רק אלה שצופים. לשאוף, לנשוף. התבוננו בעצמכם מרחוק. תתבוננו בזהות האנושית שלכם, כמו דמות על מסך, על הסיפור שלכם, התנועה שלכם. רק התבוננו, בלי לנתח, בלי לשפוט, רק לראות. לשאוף, לנשוף. ועכשיו שוב חזרו לנוכחות שלכם כתודעה אינסופית. אין צורה, אין סיפור, רק קיום. לנשום ולהתמסר לשדה האינסופי. כעת הזמן לפגוש את הדמות שאתם בוחרים להיות. הגרסה הגבוהה שלכם. העתיד שכבר קיים בשדה. אתם רק באים לפגוש אותו. אל תמהרו. תנו לדמות להופיע לאט כמו מתוך האור. איך היא נראית? מה היא לובשת? איך היא עומדת? איך היא זזה? אתם מתבוננים על האני העתידי שלכם שכבר קיים בשדה. איך הוא מרגיש? איך הוא מדבר? אילו מערכות יחסים יש לאני העתידי שלכם? איך אתם מרגישים בעולם? לשאוף. תמשיכו לצפות בדמות הזאת. לנשוף. אתם מוזמנים לפגוש עוד חלקים של הדמות הזאת. מה היא לובשת? איך היא נראית? איך היא מרגישה? תצעדו לעבר הדמות הזאת ותתמזגו איתה. לנשוף. היקום נותן לכם את מה שאתם ולא את מה שאתם רוצים להיות. אתם הדמות הזאת. אתם ממלאים אותה, אתם חווים אותה, אתם היא.
עכשיו הגיע הזמן לשלוח כוונה אמיתית, כוונה נקייה, ברורה, מתוך בחירה, מתוך אהבה. לשאוף. זה כבר קרה. לנשוף. אתם מוכנים. אתם בוחרים בזה. אתם מודים על זה. הודיה אמיתית היא הדרך שלנו לאותת ליקום שאנחנו מוכנים לקבל את המתנה הזאת. תודה. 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 היזכרו ברגע שבו הרגשתם שמחה אמיתית, או אהבה, או סיפוק עמוק. תאמצו את הרגש הזה עכשיו. אפשר לדמיין אותו שוב, לחזור לרגש ההוא, למשוך אותו לכאן ולתת לו לחיות בגוף. לשאוף ולהתמלא בתחושה הזאת. לנשוף ולתת לה למלא כל תא בגוף. שמחה אמיתית, התרגשות. תחזרו לרגע הזה שהרגשתם ככה. לשאוף. לנשוף. אתם מתמזגים עם הדמות הזאת, צועדים לתוכה. זה אתם, עכשיו. אתם יכולים לחגוג את החיבור הזה, ולהרגיש את עצמכם בתוך ההוויה החדשה. השדה כבר קיבל את המסר. אתם בתוך התדר. זה כבר קרה. לשאוף. תודה. לנשוף. תודה. תודה. שהו עוד קצת בתוך הדמות העתידית שלכם. היא אתם עכשיו. הרגישו את התדר, הרגישו את האהבה, הרגישו את ההתרחבות. לשאוף. אין מה למהר, הכל כבר כאן. לנשוף. אמרו לעצמכם, אנחנו בוחרים בנו, אנחנו אוהבים את מי שאנחנו עכשיו, אנחנו כבר זה. תודה. אנחנו חדשים, אנחנו שלמים, אנחנו חיים. שהו עוד רגע בתחושת הודיה עמוקה. לא על מה שיבוא, על מה שכבר כאן, כבר יש לכם את זה. לנשוף, לחוש את ההוויה החדשה בנו. לנשוף. לתת לה להתאמה, להתבסס, להתקבע בתודעה. כשאתם מוכנים, פיתחו את העיניים. תודה. תודה. תודה.